Soviet Union? Yes. The United States? Yes. Resolution for Palestine was adopted by 33 votes. על יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל היא מדינת ישראל פתאום קם אדם בבוקר הוא מרגיש כי הוא עם הוא מתחיל ללכת ולכל הנפגש בדרכו קורא הוא I love you מבין חריצי המדרחת וניחוחות לראשון עדיפים עצי הזדרת הכללים רוססים והרים ריבו קרניים הם יולידו חופן שמש לכלולותם פתאום קם אדם בבוקר הוא מרגיש כי הוא עם הוא מתחיל ללכת